מעשה באישה אחת בצידון, ששהתה 10 שנים עם בעלה, ולא ילדה. באו אצל רבי שמעון בן יוחאי, והיו רוצים להתפרש זה מזה. אורחים, איזה כיף. כנסו. שלום. שלום, אני שומר מגיעה. מה בקשתכם? אנחנו רוצים להיפרד. מה? ככה? כל כך מהר? מה הסיבה? קודם כל זה לא מהר, זה אחרי 10 שנים. שאני לא מביאה לי ילדים, זאת הייתי גם רוצה להשמיט. לא ילדים? יש לי פתרון. אתם תעשו סוגה גדולה. איך שהתחתנתם, כך תיפולו. אנחנו עכשיו בדרכנו לסעודה הגדולה. ענקית. עצומה. בשביל להיפרד. זה מזו. הלכו בדרכה ועשו לעצמם יום טוב, ועשו סעודה גדולה, ושיקרתו יותר מדי. כיוון שנתיישבה דעתו עליו, אמר לה, ביתי, ראי כל חפץ טוב שיש לי בבית, ותלי אותו, ולכי לבית אביך. מה עשתה? לאחר שישן, רמזה לעבדיה ולשפרותיה ואמרה להם, בחצי הלילה ננער משנתו. כיוון שפג יינו, אמר לה, ביתי, היכן אני נתון? בבית אבי אתה נתון. אמר לה, מה לי הוא לבית אביך? אמרה לו, ולא כך אמרת לי בערב? כל חפץ טוב שיש בביתי, תלי אותו ולכי לבית אביך. אין חפץ טוב לי בעולם יותר ממך. הלכו להם אצל רבי שמעון בן יוחאי והתפלל עליהם ונפקדו.